טוב, ערב טוב. נשתדל לא לחזור על מה שכבר נאמר. אני חושבת שהתמונה הזאת די הולמת את המצב, ונדבר על זה קצת. כמובן, דיסקליימר, כן, אנחנו, בכל זאת אני עובד בבית השקעות, אז אל תיקחו אותי ברצינות, וודאי אל תעשו מה שאני אומרת. והדיסקליימר אולי הכי חשוב זה בכל זאת לשים קצת את מה שאנחנו אומרים באיזושהי פרספקטיבה. אז הרעיון הזה של... דוקטור, כן יודעים. מה? כן יודעים. כן יודעים? אחר נזיזו את השעון. אוקיי. אז יש משהו שאנחנו יודעים. אבל את רוב, סליחה, את כל החלטות ההשקעה שלנו אנחנו מקבלים על סמך נתוני עבר. והאנלוגיה היא שזה כמו לנהוג ברכב כשהחלון הקדמי חסום, נכסי המנוע שלכם עלה ואתם לא רואים את הכביש לפניכם ואתם ממשיכים לנהוג דרך המראה האחורית. אז ככה אנחנו מקבלים החלטות פיננסיות, נכון? מאחורה נראה לנו קצת סגרירי, ועד כמה השמיים מקדימה כחולים זאת שאלה מעניינת. והאמת היא שאני חושבת הכי נוח אולי להסתמך על הכלכלנים הכי טובים בעולם, ואיפה הכלכלנים הכי טובים בעולם עובדים? רובם עובדים בבנקים המרכזיים. וגם לבנקים המרכזיים יש הכי הרבה אינפורמציה, הכי הרבה נתונים, לכוון את ההחלטות שלהם. ונדמה לי שכל עוד הבנקים המרכזיים אומרים את דברם, קרי שהיקום מאוד מסוכן, אז יכול להיות שצריך להקשיב להם. מה שיש בגרף הזה זה את מאזני הבנקים המרכזיים בעולם, ובעצם עד כמה הם הגדילו את המאזן. אז מה קרה בארצות הברית עם ה-QE, אנחנו יודעים. כמות הכסף שהם צברו, כמות הכסף שהם הזרימו לשוק היא מדהימה. הבנק האירופאי, כידוע לכם, הרבה הרבה זמן לא עשה שום דבר, וככה אירופה נראית, נכון? ויפן, שנה שעברה, התחילה להזרים כסף לשוק, והשאלה אם זה מספיק נכון, זאת אומרת, יש שם הרבה שאלות אחרות. אז זאת תמונת מצב אחת, ובשקט בשקט, תראו מה קרה לבנק המרכזי שלנו. את, גם הוא מוטרד מהמציאות כאן, למרות שכמו שצבי אמר, יש הרבה סיבות יחסיות להיות אופטימיים על השוק המקומי שלנו. אולי אם נספיק או שאם תשאלו, אז נדבר על זה קצת יותר. אז רציתי להגיד עוד שני משפטים על אירופה, ואולי על האקונומיסט. די מדהים, התמונות שער של האקונומיסט, נכון, אבל אני חושבת שזה אחד המדהימים ביותר. מרקל פה אומרת שהוא רק נח הטוקי, והתמונה הזאת, אתם יודעים איפה היא לקוחה? כן, היא לקוחה ממערכון של מונטי פייתון. כאילו, זה די הזוי שזה מה שהאקונומיסט משתמש, זה מערכון של מונטי פייתון, לזכותם יאמר. אבל הרעיון הזה שהטוקי רק נח על יבשת אירופה, זה רעיון שיש לו משקל, צריך להקשיב לו. ומצד שני, יש שני דברים דרמטיים שאי אפשר לזלזל בהם בכלל, שללא ספק פועלים לטובת אירופה. האחד הוא כאמור שהבנק המרכזי החליט להתחיל להזרים כסף לתוך הכלכלה, ואחרי שראינו את האימפקט על השוק האמריקאי שהבנק המרכזי מזרים כסף, אז נראה לי שאפשר להיות אופטימי שיהיה לזה איזושהי השלכה חיובית. והדבר השני, שהוא ודאי משחק חזק לטובת האירופאים, זה היחס בין היורו לדולר. אז מלחמת המטבעות, שכל אחד רוצה שהמטבע שלו יהיה הכי חלש, בניגוד לרוב המלחמות שכולם רוצים להיות הכי חזקים, אז כשמדובר במטבעות, כולם רוצים להיות הכי חלשים, אז כרגע האירופאים מנצחים, הם הכי חלשים, וזה פנומנלי כמובן ליצואנים האירופאים, גרמניה, צרפת, בעיקר בראשם. אז שני הדברים האלה הם כמובן מאוד דרמטיים
לטובת כלכלת אירופה. ואולי מה שצריך לחשוב בתוך המשוואה זה שא', זה נתונים של אתמול, ומה יקרה מחר במלחמת המטבעות בין הדולר ליורו, אנחנו כמובן לא יודעים, אז ניחוש שלכם טוב כנראה כמו הניחוש שלי. והדבר השני, שזה מה שאנחנו ניסינו לעשות, זה בינתן הנתונים האלה, אז יכול להיות שרוצים להקטין חשיפה למטבע האירופאי. זאת אומרת, כן, להשקיע באירופה, אבל לנטרל את ההשפעה של המטבע, ואז יש כל מיני דרכים לעשות את זה, למשל להשקיע באג"ח קונצרני בדולר, שחברות אירופאיות אבל בדולר, או להשקיע בקרנות שמנטרלות מטבע. אז בגדול נראה לי שהבנתם את הרעיון. אני רציתי להראות כמה שקפים על שוק התעסוקה האמריקאי, כי אני חושבת שאנחנו מדברים על ההתאוששות במשק האמריקאי ולאן כלכלת ארצות הברית תלך, אז מן הסתם מה קורה לצרכן האמריקאי וכמה כסף יש לו בכיס, זה כמעט הדבר הכי חשוב שאנחנו צריכים להסתכל עליו. אז השקף הזה, מה שהוא מראה, זה את היקף יצירת מקומות העבודה החדשים במשק האמריקאי. והאמת היא, נראה אחלה, נכון? תראו לפני המשבר, אוטש 2008, בהחלט כואב, אבל מאז עושה רושם שמצבנו או מצבם בהחלט השתפר. חזרו פחות או יותר לאותה רמה של יצירת משרות כמו לפני המשבר. אם מסתכלים על זה בפרמטר של האבטלה, אז האמת היא שאתם רואים, זה לא עדכני, זה לפני סוף 2014, ועכשיו אנחנו איפשהו פה, וירדנו כמעט לרמה של האבטלה של לפני המשבר. זאת אומרת, אנחנו איפשהו שם ב-5-6 אחוז, כמעט בפול אמפלוימנט של המשק האמריקאי. אז מה רע? זה רע. זה די נורא. לא רק שזה רע, זה אפילו די נורא. מה שזה מראה זה את שיעור השינוי בשכר. מה שזה מראה זה שהשכר בארצות הברית, לא רק שהוא לא חוזר לשום מקום שהוא היה לפני המשבר, אז הוא ממש לא הולך לשום מקום פוזיטיבי. אז יש יותר משרות, יותר אנשים עובדים, האבטלה ירדה. תזכרו שיחד עם זה, אז גם שיעור הלא מועסקים גדל. אני פותחת רגע סוגריים. אני, יש לי כל מיני תשתיות שלי, אז אתם קהל שבוי, תסבלו. אחד התחומים שבהם, שהנתונים הם פנומנליים, זה שיעור התעסוקה של נשים. משנת 2000, שיעור התעסוקה של נשים בארצות הברית היה 74% מהנשים עבדו במשק האמריקאי. תחשבו שממשלת ישראל, כמה כסף היא משקיעה בשביל להכניס נשים מהפריפריה הכלכלית-חברתית לתוך מעגל העבודה, ובייחוד נשים ערביות, אז האמריקאים היו ב-74% וירדו ל-69%. זה לא מופיע במספרי האבטלה, כי זה פשוט אנשים שיצאו ממעגל התעסוקה ולכן לא סופרים אותם באבטלה. אז קרו שני דברים, גם השכר השעתי נשחק, גם השכר החודשי נשחק, וגם מספר המועסקים קטן. ועם כל זה, הנתונים במשק האמריקאי הם ללא ספק הרבה יותר טובים מאשר כל מקום אחר. אחד הדברים הכי מדהימים שקרו בחודשים האחרונים, בפרספקטיבה שלי, זה הכותרת הזאת. שוולמארט העלתה את השכר השעתי לעובדים בוולמארט. אז תחשבו על זה שלפני בערך חודש, אם אני לא טועה, אובמה נשא את ה-State of the Union שלו, את הנאום השנתי לאומה האמריקאית. הוא עומד בפני האומה האמריקאית ואומר לאמריקאים, תשמעו, הסיטואציה שלי בסנאט היא כזאת, שאני לא יכול לעלות שכר המינימום. הדבר הכי חשוב שאנחנו צריכים לעשות בשביל לעודד את הכלכלה האמריקאית זה להעלות את שכר המינימום, ופוליטית אין סיכוי שאני אעלה את שכר המינימום. אז אני קורא לכם, Corporate America, תעלו מיוזמתכם את שכר המינימום. שבוע אחרי זה, וולמארט, אתם יודעים כמה אנשים עובדים בוולמארט? 2 מיליון אנשים. וולמארט מודיעה שהיא מעלה את שכר המינימום ברשתות של וולמארט לא לשני מיליון איש, לחצי מיליון איש. את השכר השעתי
מה שאובמה הגדיר כיעד. אז שמתי פה את השכר השעתי בכל מיני מדינות, אתם רואים שזה בין 7.5 ל-8.5 דולר לשעה, זה השכר המינימום השעתי שנקבע במדינות שונות בארצות הברית, ווולמרט הודיע שלחצי מיליון איש היא מעלה את שכר המינימום ל-10 דולר, עד פברואר 2016, לא מיד, עד פברואר 2016, ל-10 דולר. זה המון כסף על חצי מיליון איש. מה זה אומר לנו? אחד משניים. או שוולמרט חושבת שהמצב של הכלכלה האמריקאית הוא פנומנלי, ולכן היא יכולה להרשות לעצמה להעלות את השכר של העובדים, או שהיא חושבת שהבעיה מספר אחת בארצות הברית זה שאנשים לא מרוויחים מספיק כסף בשביל להוציא כסף, שהקופאית בוולמרט לא יכולה לקנות בוולמרט, שהרשת הכי זולה בארצות הברית, כנראה שצריך לעשות משהו די דרמטי לתקן את זה, ולהעלות את השכר ברשת ל-10 דולר זה משהו די דרמטי. אני בטוחה שהם לא היו עושים את זה אם הם היו חושבים שהם הולכים להפסיד כסף. אתם הולכים כתוצאה מזה לעבור להפסד, קשה לי להאמין שהמנכ״ל היה מעז לעשות מהלך כזה, ולכן בסך הכל, גם בוודאי לטווח ארוך, גם כהכרזה וגם כאינדיקציה למצבו של המשק והצרכן האמריקאי, זה לגמרי לא רע. מה עוד קרה דרמטי בעולם? מחירי הנפט, ברור. אז שמתי פה שקף של 1985 ועד היום. בפרספקטיבה הזאת, הירידה נראית טיפה פחות דרמטית ממה שזה נשמע שהנפט נחתך ב-50%, שזה מאוד דרמטי, כן? בואו לא נתבלבל, זה מאוד דרמטי. אבל בפרספקטיבה ארוכת טווח זה טיפה פחות דרמטי. ומה המשמעות של זה? אתם בוודאי יודעים, העיתונים תחנו את זה בלי סוף, אז החל מזה ש... האגחים של לוייב פתאום חזרו להיות אגח זבל, וגם של פישמן. זו דווקא בשורה טובה שיש לנו אגח זבל, אני חושבת, בשוק המקומי. יש תשואה איפשהו במשהו, אבל תלוי מתי קניתם מן הסתם. ומן הסתם זה כוח עזר אדיר ועצום ורב לצרכן האמריקאי. חלק גדול מההוצאה שלו זה מן הסתם על מחירי אנרגיה. אז אם אנחנו מסתכלים על זה בעוד זום אין, האם זה משהו שישאר או משהו שיעלם, בהינתן שאנחנו משחקים בניחושים על מה נמצא בכביש לפנינו. אז אחת האינדיקציות המעניינות למה יקרה בעתיד להיצע הנפט, זה האינדיקציה של כמה אסדות יש בים שקודחות. וכמו שאתם רואים, זה כשמחיר הנפט ירד, זה מה שקרה למספר האסדות שקודחות ומייצרות היצע הנפט. הכלכלן שעשה את השקף הזה, רפי גוזלן, שכדאי לכם, הוא לא פה, להזמין אותו, הוא הרבה יותר מעניין ממני, הרבה יותר מקצועי ממני, אז הוא אומר שהאינדיקציה הזאת היא לא מאוד מאוד חזקה, מכיוון שהמשק האמריקאי יכול להמשיך ולהגדיל את התפוקה, כמו שאתם רואים פה. גם אם מספר האסדות יורד, זה יותר אינדיקציה לטווח ארוך ופחות אינדיקציה לטווח קצר ובינוני, פשוט להגדיל את התפוקה מהבארות הקיימות. וחוץ מזה, תיקחו בחשבון שמלאי הנפט בארצות הברית נמצא ב-all time high. אז האם הנפט יעלה מחר בבוקר? כנראה שלא מחר בבוקר, מחרתיים אני יותר מהססת אם לתת תשובה. אז את השקף הזה גנבתי לא מרפי, גנבתי מאופנהיימר, אז מגיע להם קרדיט. והכלכלן של אופנהיימר שם את הניתוח הזה שבעצם אמר, אוקיי, אמרנו שמחיר הנפט ירד, אמרנו שההכנסה הפנויה של הצרכן האמריקאי עולה, יש לו כוח קנייה שלו משתפר. והציפייה שלנו זה שהוא יגדיל את הצריכה. אז הקו הכחול זה מחירי הנפט, הברים השחורים זה הצריכה, כמה האמריקאי הגדיל את הצריכה, וכמו שאתם רואים לא רק שהוא לא הגדיל את הצריכה, כשהנפט ירד וההכנסה הפנויה שלו עלתה, הוא הקטין את הצריכה. ומה הוא עושה עם הכסף? חדשות הטובות? חסך.
אז בהינתן שהחיסכון של האמריקאים הוא בכי רע, וזה לא, לא רע שיהיה להם איזושהי עיקרית ביטחון, מן הסתם זה יעזור להם להרגיש הרבה יותר נוח בצריכה עתידית, וגם לאן הכסף הזה הולך. מה זה אומר שהאמריקאי חוסך? זה אומר שהוא משקיע, אז זה חלק אולי מההשפעה על, על השווקים, על שוק המניות האמריקאי. אז זה לא רע לטווח ארוך ובינוני, אבל ודאי שזה לא פנומנלי לטווח הקצר. 200 מיליארד דולר בקופה של אפל, זה לא חדשות חדשות. אנחנו יודעים כבר הרבה זמן שלאפל יש יותר מתקציב המדינה השנתי של מדינת ישראל בקופה, שהיא חוסכת אותה. מה זה אומר? מבחינתנו זה כמובן חדשות מצוינות, כי זה אומר ש... החברות האמריקאיות, כמובן, לא רק אפל, לא רק לאפל יש כזה מלאי מזומנים. אז החדשות הטובות זה שהן באות הנה ומבזבזות מיליונים רבים על לקנות חברות וטכנולוגיה. אחד המנופים היותר משמעותיים של המשק המקומי זה שאפל וחברותיה באות וקונות פה כל שני וחמישי חברה חדשה ומגדילות פה את המרכזי פיתוח ומשקיעות כאן כסף. יש להם המון, המון, המון כסף. למה זה גם אינדיקציה שלילית? זה גם אינדיקציה שלילית, כי אם יש להם 200 מיליון דולר בקופה, זה אומר שאין להם במה להשקיע, אז הם זורקות 100 מיליון דולר, הם קונות חברה בישראל. יש להם 200 מיליארד דולר בקופה. אין להם במה להשקיע. תסתכלו על שוק הפארמה, הזכרת לי. תסתכלו על שוק הפארמה. שוק הפארמה קונה כמו משוגע, נכון? הוא קונה במיליארדים, הוא לא קונה במאות מיליונים. אז, והוא גם צומח בצורה אחרת. אז זה שחברות הטכנולוגיה יושבות על הרי מזומנים, זה בסך הכל חדשות לא, לא ממש טובות. על אף שהן טובות לנו, הן לא ממש טובות ליקום. אז בואו נדבר קצת על השוק שלנו. שאני חושבת שכוננות ספיגה זה אמירה טובה. לשר האוצר החדש שצפוי, מה? כן. אוקיי, אז אנחנו עשינו ספקולציה שזה יהיה כחלון, כמו שאתם מבינים. ואני רוצה להגיד על זה שני דברים. אחד, שבכובע הזה אנחנו קצת סובלים מפיצול אישיות, נכון? כי אנחנו חיים פה. אנחנו רוצים שחלק מהעיוותים שקיימים במשק המקומי יטופלו לטובת עתידנו ועתיד ילדינו. אז בכובע הזה אנחנו ודאי שמחים שהוא נבחר לשר אוצר. בכובע של משקיעים אולי אנחנו פחות שמחים שהוא נבחר לשר אוצר, בייחוד אם האופק השקעה שלנו הוא קצר. אז אפשר להעביר חלק יותר גדול מהתיק לחול ולחכות עד שהמהלכים שהוא יעשה יגרמו לצמיחה מואצת במשק המקומי. אפשר לשבת ולחכות, אפשר להגיד שאני מדברת שטויות והוא לא ישפיע לרעה על שוק המניות המקומי. הכל לגיטימי. אבל אני רוצה לעשות רגע זום אין לכמה תחומים. אז נדל"ן, נכון? אי אפשר לדבר על המשק המקומי בלי לדבר על שוק הנדל"ן. יכול להיות, אם הייתם כבר במצגות שלי, אז יכול להיות שראיתם את השקף הזה כבר, אז אנחנו כולנו יודעים מה קרה לשוק הנדל"ן כשהורידו את הריבית. זה מה שקרה לשוק הנדל"ן בעלייה מרוסיה. פה הוא ירד 14%. זה הלך פה לאיבוד בפרספקטיבה של השקף הזה, פה הוא ירד 14%. אחרי זה הוא קרטר, וכשהורידו את הריבית לקרוב מאוד לאפס, אחרי המשבר, הוא טיפס וטיפס וטיפס. אז זה דבר אחד שצריך לראות בשקף הזה. הדבר השני, זה צריך לראות את הדירות בפנייה פעילה. זאת אומרת, פה היינו כשמיליון איש הצטרפו לשורותינו, ופה אנחנו היום. אז מה עוד יש לנו להגיד על שוק הנדל"ן? שתראו את שני הקווים האלה. את הקו הזה זה כמה אנשים, סליחה, כמה בתי אב במדינת ישראל, היה להם דירה ב-2003, אוקיי?
וכמה בתי אב היה להם שתי דירות ומעלה. אז מספר האנשים או שיעור בתי האב שהייתה להם דירה אחת בלבד ירד, ושיעור האנשים שיש להם יותר משתי דירות עלה. סך הכל 70%, יותר מ-70% מהציבור במדינת ישראל יש לו לפחות דירה אחת בבעלותו. מה זה אומר שעל הרצון שלנו לגבי מחירי הנדל"ן? אנחנו משתוקקים שהם ירדו ב-20%, נכון? כשרוב הנכס שלנו נמצא בנדל"ן, של רוב מעמד הביניים במדינת ישראל, הנכס הפיננסי העיקרי שלו הוא בנדל"ן. אנחנו ממש מתים שהמדינה תוריד את מחירי הנדל"ן ורצוי ב-20%. אז אנחנו כמובן, גם פה יש לנו פיצול אישיות, כי אנחנו מאוד רוצים שהילדים שלנו יוכלו לקנות דירה, או שאנחנו נוכל לקנות להם דירה. ולעומת זאת אנחנו ממש, אבל ממש לא רוצים שהדירות שלנו, המחיר שלהם ירד ב-20%. אז זה הפיצול אישיות שלנו, ואיך מדינת ישראל, איך כחלון יצליח להוציא את ה... זאת אומרת, האיש עם הבלורית, יאיר לפיד, ניסה את התרגיל של מע"מ אפס, שלא היה מוריד את מחירי הדירות שלנו, אבל היה אולי מוזיל לחלק מהציבור את מחירי הדירות עבורם, כנראה לא מספיק. השיח שאתם שומעים היום חזק מאוד על דיור ציבורי, הוא כמובן חלק מהניסיון הזה לדאוג לאלה שממש אין להם שום סיכוי להגיע לפה. כל מיני פרויקטים של דיור בר השגה שקיימים בעולם, האם יביאו אותם למקומותינו. יש הרבה דרכים לעשות את זה עדין, אבל תזכרו שהמשבר ב-2008 בארצות הברית, בסופו של דבר, היה כי מחירי הנדלן של האמריקאים ירדו ב-20, 30 ואפילו 40%. ואנחנו ממש לא רוצים שהתסריט הזה יקרה כאן במקומותינו, ומקווים שאנשים אחראים ינהיגו את המדינה. אז אתם יודעים מה קרה למחירי הסחורות, ואני אגלה לכם שהאנליסט של אופנהיימר באותה סקירה שגנבתי ממנו קודם אמר שיש הרבה סיבות לחשוב למה הסחורות יישארו נמוכות, אבל תחשבו שאם אתם מחפשים בעולם משהו זול, אז זה כנראה סחורות בכל זאת. זה מה שקרה למחירי הסחורות, וזה מה שקרה למדד המזון, לסעיף המזון במדד המחירים לצרכן, אוקיי? לא הרבה. אז אם אנחנו מחפשים איפה כחלון יש לו מקום הגיוני לפעול בו, אז אני חושבת שזה אחת הנישות שהגיוני לפעול בהן. מה זה אומר על המניות של שופרסל, ויקטורי וכן הלאה? אתם יודעים לבד. אז זאת הייתה הכותרת בדמרקר הבוקר, שראשי הבנקים לא יודעים איך להתמודד עם כחלון. שהבנקים עד הבחירות, אתם מכירים את האמרה הזאת של שוק ההון, תקנו בשמועה ותמכרו בידיעה, אז קלאסי, נכון? זאת אומרת, כל עוד כחלון שמועה, אז מדד הבנקים ירד וירד וירד, ואחר כך, או כי הם לא מאמינים שנתניהו ייתן לו לעשות משהו, או כי במימוש של השמועה עושים הפוך, אז הבנקים עלו קצת, תקנו קצת. האם טוב למדינת ישראל שיש ריכוזיות במערכת הבנקאית? קטסטרופלי למדינת ישראל, ואני מה זה בפוזיציה, ולכן אני לא אתחיל לדבר איתכם על הבורסה בתל אביב ומה הבנקים עושים לבורסה בתל אביב. אני אפסיק בזה. אבל אי אפשר לפגוע בבנקים. צריך להגדיל את הריכוזיות, כמו בנדלן. צריך להצליח להגדיל את הריכוזיות בלי לרסק את הבנקים. מדינת ישראל לא יכולה לסבול שאחד הבנקים ייעלם מפה. איך הם יצליחו לעשות את זה? האמת היא שיש המון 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 דברים קטנים שאפשר לעשות בתוך המערכת הבנקאית בשביל לא לפגוע דרמטית בבנקים ועדיין להגדיל את התחרות. האם הם ישכילו לעשות את זה, והאם כדאי להחזיק מניות בנקים בתהליך? אני מסכימה לחלוטין עם מה שצבי סטפק אמר, ללא ספק, שמניות הבנקים, אם מחפשים דברים שהם לא יקרים והגיוניים לטווח ארוך, אם שמים את הסיכון של כחלון בסוגריים. האמת היא שזה לא כחלון. אם שמים את הסיכון של הטיפול בריכוזיות הבנקים, וזה לא משנה מי השר האוצר,
צריך לטפל בזה, בלי ספק. אם שמים את זה בסוגריים ומסתכלים על טווח יותר ארוך, אז המצב של הבנקים הוא טוב. אז גם את השקף הזה, אני, הוא לא שלי, הוא של ינון אריאלי, אם אתם מכירים, אז אני חייבת לתת לו קרדיט, אבל אני חושבת שזה שקף מצוין. הוא השווה בין האג"ח לעשר שנים של ממשלת ארצות הברית, לאג"ח לעשר שנים של ממשלת יפן. ומה אתם למדים מההשוואה הזאת? מה? אני חושבת, אני לומדת מזה שני דברים. א', שיכול להיות הרבה יותר גרוע. זאת אומרת, אם אתם חושבים שתשואה של 1.8 ל-10 שנים זה רע, אז כנראה ש-0.25 זה עוד יותר רע. והדבר השני שאפשר ללמוד מהדבר הזה, זה שבדרך יכולים להיות לנו רווחי הון לא טריוויאליים. זאת אומרת, אם, תסריט די אפוקליפטי, אבל אם האג"ח של ממשלת ארצות הברית ירד מ-1.8 למשהו, נקווה מאוד שלא ל-0.25, כי אז מצב שכולנו רב אמר. אבל אם זה ירד עוד הלאה, אז בדרך המשמעות היא שמחיר האגרות עלה, ואפשר לייצר רווחי הון לא טריוויאליים. אז אני אשאיר אתכם עם שני דברים. אחד זה שברבורים שחורים, פעם זה היה אירוע של פעם בעשר שנים, ועכשיו כל שני וחמישי אנחנו פוגשים ברבור שחור. אז תיקחו בחשבון שבעולם ההשקעות, כן, כל יום אנחנו נקום בבוקר ותהיה לנו הפתעה חדשה כנראה, זאת צריכה להיות הציפייה שלנו, אז וולטיליות גבוהה זה משהו שצריך לקחת בחשבון. והדבר השני זה פיזור. מכיוון שאנחנו לא יודעים מה יקרה מחר בבוקר, ומכיוון שהשינויים הם מאוד מאוד חדים, אז אני לא חושבת שאתם יכולים להרשות לעצמכם לא להיות באג"ח מדינה לעשר שנים, כי אם יהיה קטסטרופה, אז הדבר היחידי שיציג רווחי הון זה אג"חים של הבנקים המרכזיים, ולאו דווקא לטווח קצר. והצד השני זה שבשוק המניות, יש הרבה מאוד דברים מעניינים. המשק האמריקאי בינתיים עושה חייל, המשק האירופאי לא ברור אם הוא יעשה טוב או רע, אבל בינתיים שופכים עליו הרבה מאוד כסף, אז זה משהו שצריך לקחת בחשבון. בקיצור, יש הרבה דברים להשקיע בהם, אבל צריך לפזר ולפזר ולפזר, וממש אסור להיות במקום אחד. כן, בהצלחה לכם. עונה רק אני רוצה להגיד, דיברנו על השקעות אלטרנטיביות, יש לנו ועידה גדולה שאנחנו נעשה פה ברמת אפרים בשלושה ביוני, אירוע בוקר ואירוע ערב בנושא של השקעות אלטרנטיביות. מי שמעניין אותו, שייכנס לאתר של בנקאות פרטית באנגלית, .coil, אתם מוזמנים להירשם, תודה רבה. אותו אירוע בוקר.